חדשים. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. אצלנו בחצר מדברים על חינוך וגם חינוך מיוחד עם רוני אברהם. אצלנו בחצר, בצל עצי הזית, באים בדרך כלל המון אורחים לקיץ, לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד שלום. לכל אחד מהם שפה משלו ודרך משלו להגיד שלום. היי, ערב טוב לכל תושבי מדינת ישראל, הבוחרים והלא בוחרים. אני מקווה שכבר עשיתם זאת, ואם לא אז תעשו זאת. יש לנו עד השעה 10, היום יום חג במדינה, יום שבתון, פעמיים כי טוב, השעה 6 בערב. אייבי בנימין היה כאן 5 שעות, דיבר, ועכשיו באנו לנשום. הערב אנחנו פחות נדבר, יותר נשמע שירים שקשורים איכשהו לבחירות, שירים מעולים. נקשיב למסר, נקשיב למילים, ונעשה כיף חיים. אז תענו מהשידור הזה, ושיהיה לנו בהצלחה. ערוץ מקומי יושב מול המסך ותוהם המקומי במערק, אפילו זה שבחרתי בו לא נראה מודאג מזה שאין לי בכלל על מי לשרוד. בטח לא עליו, אבל כאן רק מתחיל הברוך, כי כל הנבחרים יש אחד ארוך, חבריו לכיסא לא יותר טובים ממנו, שיווק של אופורטוניסטים שרגש אצלהם איננו. קרח במקום לב, צבע גואש במקום דם, שכחו מהו כאב, מדי יום הופכים אורם משל היו זיכיון, איש מהם אינו רוחץ ידיים נקיות. אולי אני האידיוט שלא מבין איך מעשים פחות חשובים מתדמית, שמתקשה להירגע על מכסה חבית הדינמית, ושלא מצליח לסגור אך מנסה מתי הפך את הנבחרים לבית הכיסא. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות, עליהם משנת כנראה רצות, ויודעים שזו סגירה ואחורה דפיצוץ. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות, עליהם משנת כנראה רצות, ויודעים שזו סגירה ואחורה דפיצוץ. בתוך כל הבתים, כל המקלטים פתוחים, וכל האנשים צופים באותם ערוצים שמשדרים באותן השעות את כל החליפות במידות יותר מדי גדולות, מפריחים הבטחות הנוגעות לצרות של כל האנשים בתוך כל הבתים בהם כל המקלטים פתוחים. אם אין בזה חדש אז זה לא חדשות, המעגל הזה חייב להישבר. החליפות איבדו מזמן את הזכות לדבר, אינטונציה של מטריב בטון תקיף כאילו אני לא יודע שאת עצמך אתה מקיף, ואלף ואחד לקקנים מקורבים יועצים מהפרים כותבי נאומי. אדון חליפה אדון נתפל אליך סם, אני זה שמשלם את המשכורת של כולם. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות, עליהם משנת כנראה רצות, ויודעים שזו סגירה ואחורה דפיצוץ. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות, עליהם משנת כנראה רצות, ויודעים שזו סגירה ואחורה דפיצוץ. החליפה רוצה מצלמה, הערוץ רוצה לשדר לכם, רק האנשים יכולים לייצר אפיק אחר, כפי שוקף חליפות שווה להתאמץ בשבילו, זה יכול לקרות עוד ככה לא אישיש לעצמו. דמיינו לעצמכם שכולנו נעשה את המרב, לצאת מהמצב אליו נקלענו, לא נרשה להם להתעלל בחסכונות, להכניס את היד המוזעת שלהם לתוך הקצבאות, להפלות בין אלמנות, לסכסך בין פעילים, לגזור קופון גם על חשבון אחינו הנכים. דמיינו לעצמכם שניקח אחריות על גורלנו, נפסיק לתת תחרות לחרבן גם עלינו, נבין שההבדל בבני יודעים לדבר בנינו, איננו נשאיר מבט אל לבנו ונאמר דיינו. את החליפות נחזיר למקומן הנכון, עמוק עמוק אל תוך דפי העיתון. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות, עליהם משנת כנראה רצות, ויודעים שזו סגירה ואחורה דפיצוץ. אנשים אין לכם באמת תירוץ, אתם יודעים החליפות פרסמות קצות.
אין שום תירוץ, מי שלא מצביע. התחלנו לספור, ספירה לאחור. אלה הדג נחש עם ליאורה יצחק בשיר חליפות. כמה דיוק, עוברים ליוצר גדול אחר. אריק איינשטיין. פרנצ'סקה פוליטיקה, הצונה לא קטנה, פותחת רגליים ללא הבחנה, אומרת שלום ועושה מלחמה, אין מה לומר, את זונה לא קטנה. או אלוהים, זאת הייתה אהבה, היינו כמו זוג משמיים, אהבנו עד כלות הנשמה, אהבתי אותך כי היית רק שלי, הסתכלת לי ישר בעיניים, אמרת לעולם תישאר אהובי, ואז בלי בושה פתחת רגליים. פרנצ'סקה פוליטיקה, את זונה לא קטנה, פותחת רגליים ללא הבחנה, אומרת שלום ועושה מלחמה, אין מה לומר, את זונה לא קטנה. או אלוהים, זאת הייתה אהבה, היינו כמו זוג משמיים, אהבנו עד כלות הנשמה, אהבתי אותך כי היית רק שלי, הסתכלת לי ישר בעיניים, ואמרת לעולם תישאר אהובי, ואז בלי בושה פתחת רגליים. פרנצ'סקה פוליטיקה, את זונה לא קטנה, פותחת רגליים ללא הבחנה, אומרת שלום ועושה מלחמה, אין מה לומר, את זונה לא קטנה. יעל, מה המצב? לך לבחור כבר? פרנצ'סקה פוליטיקה. זה אריק איינשטיין, ואנחנו עוברים, מישהי כאן ביקשה ברי סחרוף, אז אתמול היה פורטיס בברבי, בחרנו פורטיס אתמול. המלך מפה, המלכה משם, תנעלו נעליים ויאללה, לקלפי. Miss
משמיד אנשים מזן מסוים, מזן מסוים. הכדור מסוחרר מעודף חמצן, ובשן זה ליזה אוכלים סלמון מאושר, סלמון מאושר. המלך מפה, המלכה משם, להזכירנו, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, לא בשלטון מלוכני. אז ככה. טוב, לאן נמשיך עכשיו? נמשיך קדימה. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. הכוח חוזר לאנשים, וזה בדיוק היום שהכוח בידינו, הכוח לשנות, הכוח להשפיע, הכוח להישמע. יאללה, ננצל את זה. טוב, לאיש גדול אחר. אבל לפני איש הגדול האחר, בקשות לשירים פחות רלוונטיות כרגע, כי התוכנית ארוחה מראש. אז תענו מהשירים. עכשיו למאיר אריאל, שטוען ושואל ואומר נרקומן ציבור,
יש אדם מכור לנשים, נשים, נשים. יש אדמה מכורה לנושים, נושים, נושים. יש אישה מכורה לגברים, גברים, גברים. יש אש מכורה לבנזין וגפרורים. יש המכורים לטיפה המרה. יש המכורים לדקירה הקרה. אני עצמי מכור לחתיכת חשיש, כמו שקורא עיתון מצוי מכור לגם בכביש. סך הכל הרחוב מלא התמכרויות, כמו שהשוק המשופשף מלא התייקרויות. ואין כל אלה מבצבץ מדי פעם בבירור עוד סוג של טיפוס אחד מכור, מכור, מכור. מי? לא בקיצור, נרקומן ציבור. נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה חושב בין דיבור לדיבור? ערב טוב אדוני השליח, עדיין דואג לצורכי הציבור. הצלצלת לעל מליח, הסעדת עם ברנור, ישבת בחדר מסריח, קיבלת פתק ארור, מצאת אוזנו של מריח, הדלפת לו את הסיפור. לא שכחת משהו בטח שכחת, לא הפגישה במלון, הביתה לא הלכת. צוות לא הזכיר לך, מזכירה גם היא שכחה, שעוד יש לך מין דבר כזה שנקרא משפחה. נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה חושב בין דיבור לדיבור? בוקר אור אדוני התפיל, כבר בזבזת היום את כספי הציבור, המיצית עד קצה התרגיל. זכות אנושית לטעות בחיבור, עשית תורנות תכליל, לגרש כל מיני ניקור וקרקור. חשבת לקחת כפיל לשיפוץ תדמיתך בעיני הציבור, או זמנית להיעלם כליל לרגל דוח המבקר החמור. אין כל צורך, הציבור לא נראה מתרומם, קצת חוזר על עצמו הדוח, ארוך ומשעמם. נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה חושב בין דיבור לדיבור? כמו שאתה מביט מגבוה עליי, ככה אתה גם מתכופף להריח באחוריי. ספוג לך מכל מיני בוז והשפלה, כמו נרקומן מועד אתה חוזר למזבלה. היותר מצחינה שבין המזבלות זו המזבלה הגדולה שנקראת בחירות. תא הלחם של העם אתה שעשועיו, בשביל עוד מנה שום דבר לא נחשב. אני יודע זאת מניסיוני כמחור, רק יש בינינו בכל זאת הבדל ברור. הנזק שלי חלה רק עליי, שלך על כל הציבור. נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה חושב בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור, נרקומן ציבור. מה אתה חושב בין דיבור לדיבור? נרקומן ציבור. באמת מה אתה עושה בין דיבור לדיבור? אתה חושב עלינו, על האזרחים? מעניין. מקווה שהפעם יחשבו קצת חינוך, יחשבו קצת חברתי, יראו אותנו.
זה היה מאיר אריאל. ועכשיו נעבור למיכה שטרית. סוגרים את המפעל, בואי נלך הביתה. זה לא משתלם, לא משתלם, לא משתלם. זה עניין של כלכלה, של פוליטיקה, עניינים שברומו של עולם, אבל לא בעניין, לא בעניין שלנו. ואת יפה, כל כך יפה, וכמו אז, גם עכשיו, אם תעומרי, אם תעומרי, אם תעומרי, אם תעומרי, وأنا قد أخذت في يدي كالرشة تحملها السماء. يهدني الشمس يهدني الصيف وقد يسمى يخبرني أني הקשבנו לאיש שאמר ואמר ואמר, והאמנו לכל אחד שדיבר על אלוהים. מילים, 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 הרבה, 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 אבל לא בעניין, לא בעניין שלנו. ואת יפה, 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 כמו אז, גם עכשיו, אם תעומרי, אם תעומרי, אם תעומרי, אם תעומרי, وقد يرسل النوات يخبرني أني تحفته والسوي آلاف نجمات. يهدني شمسا يهدني صيفا وقد يرسل النوات يخبرني أني تحفته والسوي آلاف نجمات. اسمعوني حين يرقصني كلمات ليست كالكلمات. يأخذني من تحت يد العين تزرعني في أحلى الغيمات. والمطر الأسود في عيني ساقط خفيفا يحملني معه يحملني مساء الورد بالشمس. איך לא קמה מפלגה שקוראים לה אינטי עומרי. מעניין. אם תעומרי, אם תעומרי, עוז מזרחי, מה המצב? הצבעת כבר? הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. אינטה עומרי, אינטי עומרי, אינטה עומרי, אינטי עומרי, ונכנס אלינו עוז מזרחי, מה המצב? אהלן, שלום, שלום לך, שלום לצופים, איזה כיף להיות כאן. הכי כיף להיות כאן, עוד בחום הזה בכלל, ועוד ביום הזה בכלל. ואני בחרתי ברדיו החברתי הראשון. ברד, לא בחרת היום? טרם, אני הולכת אחרי השידור. את יודעת, דבר ראשון... שידור לפני הכל. הדבר הראשון שקמתי בבוקר, קמתי מוקדם, הורדתי את הכלב, מיהרתי לבית הספר לבחור, והלכתי לסבא שלי לבית אבות הסיעודי, שם הוא מאושפז. גם שם דאגתי שהוא יבחר, הוא בוחר מה שהוא אוהב לבחור, אף אחד לא מכריח אותו לבחור. תראי, לא משנה במי נבחר.
משנה. תראי, יש פה בעיה. שיטת הבחירות במדינה היא מאוד מאוד בעייתית, מכיוון שגם אם היום נלך על גנץ, שהוא איש מדהים. למה לי פוליטיקה עכשיו? לא פוליטיקה. בקיצור, לא משנה. החלוקה של הקטע של המנדטים היא בעייתית לגבי ה-61. זה פחות מעניין. מה שמעניין הוא שיזכרו שיש כאן בני אדם, כאן למטה, על הקרקע. מי יזכור? אלה שלמעלה. אלה שעכשיו... הם לא זוכרים, אנחנו קצת אובייקטים, שימו לב. חינוך, תראו כמה כסף שמנו, כמה כסף המדינה הזו שמה על בחירות, זה כמו איזה קרקס, לועגים לנו, מנצלים אותנו, עושקים לנו את הכיס. זה נכון. אין פה שום מודל לחיקוי, באמת. אין מנהיג אולי? יאללה, מהפכה, אתה יודע, מספיק. איזה יופי. כן, אני בעד חינוך, אני בעד בריאות, אני בעד חברתי. נכון, למה אתה מציץ לי הפלייליסט? עכשיו, מי שאומר לכם... מה פתאום? או אתה זוכר שהוא אמר, זה שאמר, מה? אז הוא וכאלה, אז אם מבטיחים לנו שמחר הם ישתנו, ככה את זה בערבון מוגבל, ודגש על המוגבל, ואמר את זה קודם ירמי קפלן, אז אנחנו נעבור וניתן את הכבוד לירמי. מתאים לך תוכנית מוסיקה. ממחר מבטיח לך אפסיק לעשן ממחר תראי אפסיק לשקר רק עכשיו תתני לזרום עם הרגע הזה ממחר אני אשתדל ממחר מבטיח לך ביחד נראה רק עכשיו תתני לזרום עם הרגע הזה ממחר מחר. מבטיח. אפסיק לעשן. בטח. ממחר תראי אפסיק לשקר
נעבור לשיר אחר, מה אתם אומרים? עוד קצת דג נחש, כי הם להקה קצת פוליטית ומעולה. אתה תשתנה, אנחנו נמשיך. מפלגות ישראל עלו לי עד כאן, זה יעלה הדג נחש. וזה בדיוק היום, אם הם עלו לנו, אז יאללה. נלך להצביע. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים. אצלנו בחצר מדברים על חינוך וגם חינוך מיוחד עם רוני אברהם. אתם על התוכנית אצלנו בחצר, היום אנחנו פחות מדברים, יותר מאזינים לשירים רלוונטיים, מרגשים, מעניינים, והולכים לשנות, הולכים להשפיע קצת. מותר לנו, יש לנו זכות גדולה לחיות במדינה דמוקרטית, ולמען הדורות הבאים, היי אנה, היי רוני, יש לנו דור שאנחנו מגדלים פה. בשבילם, למענם, למעננו. ולמען המדינה הקטנה.
סיכויים קלושים לבנות חלום, אפילו הימים קשים, יותר קשים מיום ליום. ארץ קטנה עם תבלול, ורוב העם מתעסק בריגול. הכל מוכן כאן למחירת החיסול, הכל גלוי דרך אור המנעול. ארץ קטנה עם שעון שמתקדם בצעדי חילזון, זוכר הנשק בונה לו ארמון, המדינה זה הוא בגוף ראשון. כל המקומות קדושים, סיכויים קלושים לבנות חלום, אפילו הימים קשים, יותר קשים מיום ליום. ארץ קטנה עם שפם, חצי סיכה בין סעודיה לים, גלידת בננה על מפת העולם. כל השחקנים זרים, השופטים שולפים כרטיס אדום, אפילו הימים אומרים יותר קשים מיום ליום. ארץ קטנה עם שפם, חצי סיכה על מפת העולם, שחקן קולנוע דופק אל שולחן, אנחנו תכף נרגיש את זה כאן. ארץ קטנה עם חלוק, אנחנו פקק בפתחו של בקבוק, צריך לבלוע תקתית בדיוק, לפני בחירות ובין שיהוק לפיוק. כל המקומות קדושים, סיכויים קלושים לבנות חלום, אפילו הימים קשים, יותר קשים מיום ליום. כל המקומות קדושים, סיכויים קלושים לתפוס מקום, אפילו הימים קשים, יותר קשים מיום ליום. נה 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 נה, קליפת בננה על מפת העולם. כל המקומות קדושים, סיכויים קלושים לבנות חלום, אפילו הימים קשים, יותר קשים מיום ליום. כל המקומות קדושים, סיכויים קלושים לתפוס מקום, אפילו הימים קשים. כל המקומות קדושים. איפה? אז מקורין עלה לריקי גל, שמשתפת אותנו בזה. אני חושבת עליך ואינני בוכה,
אצלנו בחצר מדברים על חינוך וגם חינוך מיוחד עם רוני אברהם. אנחנו ממש מתקרבים לסוף השעה. אופטימיים, אקטיביים. אתם על הרדיו החברתי הראשון. שמחה שבחרתם להיות איתנו הערב. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים ומעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בסמיכה, והיא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, ואם לאט השתקפויות של עצם ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, אהבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועות ערה. תתארו לכם עולם פשוט, חדר ללילה, בית בגשם, ריחות עצים מלאים בתות, ושנינו שיכורים. אם ניפרד אני אמות, היא לוחשת וגועשת. תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שהוא מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח פנימה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, הערבה איתכם, כן ככה זה קרה, לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה, כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל לתוך זרועות ערה. תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים. תתארו לכם עולם יפה, היא בתוך החושך, עולם פשוט. תתארו לכם קצת אושר. תתארו לכם, בואו נתאר לנו. נתאר אחדות, נתאר ערבות הדדית, נתאר לנו הזדמנות לעשות, הזדמנות לשנות, הזדמנות להשפיע. ניקח אחריות. איזה קטע. לקחת אחריות. ונזכור שאנחנו עם אחד, בארץ אחת, ונאחל לכולנו שנה טובה. ושנקום לבוקר חדש. ונהיה מרוצים. להתראות. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכה, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן
שינתה את פניה, לא אוותר להזכיר לה, להשאיר כאן באוזניה, עד שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכה, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, לא אוותר להזכיר לה, להשאיר כאן באוזניה, עד שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, עד שתחדש ימיה, עד שתפקח את עיניה. אין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכה, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. אצלנו בחצר מדברים על חינוך וגם חינוך מיוחד עם רוני אברהם. הרדיו החברתי הראשון, הכוח חוזר לאנשים.